עד שאני אמצא אותו. צריך מיומנות, זה חלק מהטייסת. כן, אז רגע. אז בואו נתחיל. אז ערב טוב לכולם, שמי כפי שאתם יודעים פנינה ולטר, ואני נקראת טייסת גוגל. מה שהכנתי לכם הערב זה באמת הדרכה על גוגל. זה בעצם מפגש פסגה. מה עושה אותי מומחית? אני כולה 17 שנים בונה ומקדמת אתרים. אני משנת 86 מתכנתת מחשבים, זה מימי צה"ל, וזה ממש לא היה אתמול. אני בונה אתרים, מקדמת אתרים, משדרגת, מייעצת, ועושה הרצאות וסדנאות. המצגת הזאת באמת נועדה לעסקים שרוצים לענות לטלפונים, לענות לוואטסאפים שמגיעים דרך האתר, לענות למיילים שהתקבלו מעצור קשר, ובאמת להשתמש בטלפון לדברים עסקיים, ולא רק כל הסלפים האלה שאנחנו עושים. אז קצת עליי, כמו שאמרתי, בעצם הלקוחות שלי הביאו לי את השם, שתמיד שואלים אותי איך הגעתי לטייסת גוגל, בעצם הלקוחות שלי נתנו לי את השם הזה, ורצתי איתו. בתיק העבודות שלי אתם תראו מעסקים ממש ממש קטנים חדשים, שחושבים על עסק גם כאלה, ועד לארגונים גדולים כגון מכון ויצמן, הפועל תל אביב, הפועל ראשון וכו' וכו'. לאחרונה גם, זה כבר לא לאחרונה, אני הקמתי את יחידת החילוץ של גוגל, שבה בעצם אני מחלצת בעלי עסקים מכל מיני קומבינציות שהם מגיעים אליהם בבניות אתרים וקידום אתרים, ותכף אני אלמד, אני אגע גם בזה איך לא להגיע למקומות האלה. לפני שאני אמשיך, אני אעצור מדי פעם לתת לכם זמן לשאלות, שאם יש לכם שאלות עם משהו לא מובן, ממה שאני מסבירה, אני באמת השתדלתי לעשות את ההדרכה הזאת, אתם יודעים, בגובה העיניים, שכולם יבינו הכל, כל מה שצריך להבין. וזהו זה, אז פתיחה קטנה להתחלה, אם את רוצה מישהו שתמצאי בו את כל מה שאת מחפשת, מישהו שישלים אותך, מישהו שיבין אותך גם כשאת טועה, מה שאת צריכה זה גוגל. אז הנה הטיפים. אז התחלנו עם עסקאות קומבינציה, אני לא יודעת רק איפה נשים את הדבר הזה. אז ככה, הרבה פעמים יש חברות שמוכרות קומבינות של בואו תנו לי כסף לקידום ותקבלו אתר בחינם, ויש כאלה צצים כפטריות אחרי הגשם, אחרי שנה אי אפשר למצוא אותם, או שאם אתם רוצים לצאת מהם, אתם לא יכולים לצאת מהם, הם מבקשים כופר באלפי שקלים, וזה מגיע גם לעשרות אלפי שקלים. אז אל תתפתו למבצעים האלה, כי הזול יוצא באמת הרבה פעמים יקר יותר. מה זה? מה זה? אתם רואים כזה קשקוש על המסך? לא. עכשיו כן. מי עשה את זה? עכשיו כן. זה אולי איזה ילד עשה, כי... אבל מה? יש לנו פה איזה ילד על הקו. אולי פרצו לך. איך? זה השב"כ מצנזר אותך, פנינה. מהעסקאות קומבינציה, זה מהעסקאות קומבינציה. זה אחד אם את עוברת... אוי, שלא אוהב את זה. רגע, שנייה, אני אלך לזה עוד פעם. אחד המשתתפים, אנחנו יכולים לעשות, אני לא יודעת איך, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה, אז צריך לראות מישהו בטעות שלחץ על משהו ועשה את אני מוכן להגיע בטלפון. רגע, שנייה. הנה. מהטלפון אפשר לעשות את זה, צריך לשים לב. אז מי עשה את זה? רגע, אוקיי, בסדר, בואו נעשה... רגע, אני אמשיך איפה שהייתי. הייתה מצגת חשובה. אז אל תתפתו, כמו שאמרתי, לכל מיני עסקאות קומבינציה, למרות שהן טובות בנדל"ן, מקדונלד וכו', אל תקבלו אף פעם אתר במתנה תמורת קידום. האחרון שהוצאתי אותו מאיזה בונה אתרים,
זה היה דווקא עורך דין, שדרשו ממנו 12,000 שקל כופר על האתר שלו. הפלטפורמה המועדפת על גוגל היא בהחלט וורדפרס. אל תסכימו אף פעם לבנות אתר במערכת סגורה של בוני אתרים, כי לעולם לא תוכלו לקחת את האתר. שמספרים את הסיפורים שכאילו אתם תוכלו לקחת את האתר לאן שתרצו, הכוונה הוא שאתם תוכלו להעתיק את התכנים ולבנות אתר חדש ולשים את התכנים באתר החדש. אתר שבנוי על מערכת תוכן סגורה, לעולם אי אפשר לקחת אותו למקום אחר. ולמה וורדפרס? אפילו החברת וויקס, שהיא החברה, הפלטפורמה אחת הגדולות בעולם לבניות אתרים, הבלוג שלה גם בנוי על וורדפרס. גוגל ממש אוהב וורדפרס. גוגל... וויקס זה גם טוב? גם וורדפרס וגם וויקס? וויקס לא, ממש לא. הוויקס טוב לאתרים באנגלית, בעברית הוא לא טוב, כי יש התנגשות באלגוריתמים. האתרים של וורדפרס, אם תקחי את אותו אתר עם אותו תוכן מפה ומפה, וורדפרס יעלה, וויקס לא יעלה. יש התנגשות בתכנים בעברית. גוגל קובע את טיב העסק, ואני כמובן מאמינה בתוצאות. למה גוגל בעצם קובע את טיב העסק? כי כשאתם מחפשים, לדוגמה, יש לנו פה עורכי דין, עורך דין, דיני משפחה, whatever, אז יש את התוצאות הממומנות, ואחר כך יש את התוצאות הראשונות. אז תמיד בראש של אלה שמחפשים, שאלה שראשונים הם התותחים ביותר. ובעצם זה אלה שראשונים, יש להם פשוט מקדם טוב. אבל בראש שלנו, שאנחנו מחפשים משהו, אפילו אני שאני מקדמת אתרים, שאני מחפשת משהו, אז פה בבק אופיס זה תמיד מראה לי שכאילו הוא יותר טוב. אז כמו שאמרתי, הקידום בגוגל מתחלק בעצם לשניים. אז יש לנו את הקידום הממומן, שזה כל אלה שרשום למעלה מודעה, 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 ויש גם למטה, בתחתית הדף, בדפים הראשונים יש גם מודעות. בגלל שגוגל אוהב הרבה כסף, אז הוא שם שטחי פרסום יותר גדולים, משנה לשנה זה גדל. אז זה בעצם, מה שאתם רואים פה זה המודעות, זה הקידום הממומן, שבעלי העסקים... אנחנו לא רואים, את צריכה לשתף. כן, לא רואים. לא רואים. איך עוברים לזה? לא שיתפת מסך. הוא משותף, מה לא? לא, אנחנו לא רואים כלום. לא. צריכה לעשות סטופ שייר ולעשות אותו מחדש. עוד פעם? כן, סטופ שייר ותעשי מחדש, זהו. עכשיו אתם רואים? כן. עכשיו כן. עכשיו רואים, כן. אז מה, רק דיברתי? לא נורא, זה היה מעניין. אוקיי, אז הנה. אז זה עכשיו אתם רואים? כן. אוקיי. אז ככה, אז התוצאות האלה שלמעלה זה קידום בעצם ממומן. אתם רואים? פה יש 3 תוצאות שזה מודעה, מודעה, מודעה. מה זה אומר בעצם? שבעל העסק הכין מודעה, שם אותה בגוגל אדוורדס, ואם אני בתור גולשת לוחצת על המודעה, בעל העסק משלם לגוגל X כסף. זה יכול לנוע בין עשרות אגורות, והכי יקר שנתקלתי בו היה 260 שקלים לקליק אחד של גילוי מרצון, בתקופה שהממשלה עשתה את המבצע הזה. ומפה זה הולך הקידום האורגני, אתם רואים? ככה, אז תמיד אני נשאלת השאלה מה עדיף, קידום אורגני או קידום ממומן. אז אני אתחיל עם זה ככה שתמיד עדיף קידום אורגני לאתר, כי אז אתם לא בחתונה קתולית עם גוגל. הקידום האורגני הוא נקבע על פי המדדים של גוגל, שאותם אני אלמד אתכם תכף. בקידום ממומן, עסקים גדולים שיש להם תקציבים, זה סבבה לגמרי, כי הם רוצים את החשיפה, הם רוצים עוד לקוחות, יש להם תקציבים, אבל שזה עסקים קטנים ובינוניים, לא כדאי להתעסק הרבה עם הקידום הממומן.
כשרוצים למגנט לקוחות במיידי, אם יש לכם אירוע מיוחד, מבצע מיוחד, אפשר לשקול את הקידום הממומן, אבל תמיד לבדוק מה עלות הקליקים שתצא לכם. כדי לסגור עסקאות אנחנו צריכים להגיע לפחות ל10 קליקים ביום. לדוגמה, אם עלות של קליק היא 5 שקלים ויש לכם תקציב יומי של 10 שקלים, וזה יוצא לכם 300 שקלים בחודש התקציב החודשי, אתם לא תגיעו לתוצאות. אז חבל על הכסף הזה. תמיד צריך לזכור שלא כל קליק שיש לנו זאת פנייה, וגם אם פנו אלינו, זה לא אומר שזאת תהיה עסקה. אז תמיד צריך לקחת בחשבון שיש לכם תקציב למספיק קליקים, לעשות את החישובים מראש, ולא להתפתות ולעשות קמפיינים על קמפיינים ולבזבז סתם כספים. בגלל זה אני תמיד אומרת שעדיף קידום אורגני על פני קידום ממומן. יש לכם שאלות על זה? מה אם לוקחים איש מקצוע, נגיד באופן חד פעמי, לעשות קידום ממומן אבל איכותי? כן, אבל יש לקוחות שבאים אליי, ואם יש להם תקציב שהוא לא ייתן את הפירות, אני לא אעשה להם. זה לא קשור לבעל המקצוע, זה קשור גם עלויות של קליקים. אם יש לך קליק של עורך דין דיני משפחה, לדוגמה, כל קליק הוא 40 שקלים, ומורן תגיע אליי ותגיד לי, היא רוצה עכשיו לקדם את זה. אני לא יודעת אם זה כדאי לה, צריך לראות מה התקציב שלה היומי. זה המחירים אלה המחירים הרווחים? אני יודעת, בתחום שלי ראיתי שזה כמה שקלים, אבל ראיתי שאם אני לא עושה... מה התחום שלה? אני לא רואה. שלי, כתיבה מקצועית של קורות חיים, פרופילי לינקדאין וכאלה. אוקיי, ומה התקציב, מה עלות הקליקים? כמה שקלים, 2, 3, 4. אז את יכולה לעשות. כן, אבל הקטע שזה חייב להיות חכם, כי נגיד קורות חיים, מיליון אנשים מהתחלה ראיתי שהיו מיליון קליקים. לא, צריך למצוא, יש מילים כאילו שיקרות יותר, ויש זולות יותר, וצריך למצוא מה יביא לך לקוחות ולשלם פחות. וזה בהחלט בעל מקצוע יכול לעשות את זה, בעל מקצוע טוב כמובן. אני אעיר הערה שנזכרתי בזה השבוע, שבחשבונות החדשים של גוגל אדוורדס, אין לך אפשרות לדעת כמה כל קליק, ואין אפשרות לבחור את המילות ביטוי שאת רוצה לקדם, אלא באופן אוטומטי גוגל בוחר את המילות ביטוי שהוא יקדם בעבור המודעה. לא, אז זה לא נכון. אז... אם את פותחת חשבון חדש. דברי איתי tomorrow. אוקיי. זה לא נכון. אולי עשית משהו שם. לא, אם פותחים חשבון חדש, זה מה שזה מאפשר. למה פתחת חדש? טוב, tomorrow. היה לי בלגן עם הישן. טוב, אז היסודות לאתרים מצליחים. אחרי שעברנו... עכשיו אני מדברת איתכם באמת על קידום אורגני כמובן, כי זה מה שחשוב, ואני חושבת שכל בעל עסק צריך לדעת את היסודות, את כל היסודות מההתחלה, כי אני מאמינה שאי אפשר לשים גג בלי יסודות טובים. אז אנחנו ככה, היסודות החזקים לאתרים מצליחים זה קודם כל, הם נבנים לאחר חקר מילות מפתח מעמיק. מה זה אומר? אני תכף אראה לכם גם איך עושים את זה. מה הלקוחות הפוטנציאליים מחפשים וכמה מחפשים. לדוגמה, האם מחפשים ייעוץ עסקי או יועצת עסקית? האם מחפשים ליווי עסקי או מלווה עסקי? אנחנו יודעים בדיוק את הניואנסים הקטנים איך לקוחות מחפשים. ואחר כך, שיש לנו את חקר מילות המפתח, אנחנו יכולים לבנות את האתר בהתאם לחקר שעשינו כדי למגנט לקוחות אליו. הכלי של גוגל... בנושא הזה יש לי רגע שאלה, המילות מפתח משתנות? כן. אחת ל... לא, אי אפשר לדעת אחת ל... תראי, בעיקרון מילות המפתח לא משתנות, כאילו. אבל זה יכול להיות תקופה, את יודעת, שמחפשים לדוגמה מגלצ'ות לילדים, ובחורף לא יהיה ביקוש, ובקיץ כן יהיה ביקוש. אז זה תלוי גם בעונות. את יודעת, כל עסק
ואני ממליצה לעשות כל כמה חודשים ככה, לבדוק מה התחדש, מה לא התחדש, מה קורה עם זה. להתעדכן כל הזמן, נכון. יש שני כלים עיקריים לחקר מילות מפתח. יש את גוגל אדוורדס, שאני אכנס אליו ואני אראה לכם מה זה בעצם, שבו אתם יכולים לחפש את מילות המפתח, אבל כדי להשתמש בו צריך לעשות קמפיין ממומן, אי אפשר לחפש סתם. אז אני אתחיל מהכלי השני שזה בעצם גוגל טרנדס, שכל אחד, גם אם אין לכם קמפיינים, שום דבר בגוגל אדוורדס, אתם יכולים להיכנס, זה הלינק. אני אשלח לכם את זה גם דרך אגב. בואי נראה אם אני אצליח. אוקיי, אתם רואים? אני עדיין בשיר, נכון? כן. כן. זה הטרנד? זה הטרנד? זה הטרנד, כן. אוקיי. עכשיו, אם לדוגמה, זה של גוגל, נניח אני מחפשת גישור. דליה, ראיתי עכשיו את התמונה שלך, יאללה. גישור, אוקיי? עכשיו, אתם רואים פה, יש לכם, פה אני הופכת את זה לישראל, אני מחפשת בישראל. עכשיו, את רואה, הוא מראה לי ב-12 חודשים האחרונים, אתם רואים? הוא מראה לי בדיוק כמה מחפשים את המילה גישור, 45, לפי תאריכים ממש, בין ה-22 ל-28, בין ה-29 ל-4 לאפריל. עכשיו פה, אם אנחנו יורדים, הוא מראה לנו גם ביחס למחוזות בארץ, בתל אביב, באזור המרכז, ירושלים, חיפה. נינה, זה בתחתית של זה? פשוט פספסתי לרגע, זה בתחתית? כן, כן, אני פשוט גוללת למטה. עכשיו פה, מה שיפה בזה, שהוא מראה לי גם את המילים שמחפשים סביב גישור. אז יש לי גישור גירושין, יש לי קורס גישור, הלוואת גישור, פה יש לי את קבוצת גבים, את רואה? מחוז המרכז, אוניברסיטת תל אביב, וכו' וכו'. זה מפריע לי, אתם מפריעים פה. פה הוא מראה לי 1 מתוך 5, אני ממשיכה הלאה. עכשיו אני יכולה להקליד לו מה שאני רוצה, סביב כאילו גישור, מגשרת, כל מה שעולה לכם על הדעת שאתם חושבים שלקוחות מחפשים, תקליטו פה ותראו אם באמת אנשים מחפשים את זה. איפה את עכשיו, נינה, תראי לנו עוד פעם איפה את מקלידה את זה? למעלה, את רואה פה. אוקיי. פה אני מקלידה, אני יכולה להקליד מה שאני רוצה, עיצוב פנים לדוגמה. אתם רואים? אז עכשיו עברתי לעיצוב פנים. אז מה מחפשים? ארון בגדים לדוגמה, לא משנה, עיצוב פנים לימודים, קורס עיצוב פנים. פה יש לך ארון בגדים, עיצוב תעשייתי, נרלט, שמירלט, קורס עיצוב פנים. אם אני לוחצת על כל מילה זה יראה לי בדיוק על אותה מילה. יש פילוח אזורים, פנינה, לא רק לפי המקרו שירת עכשיו תל אביב, חיפה ופה זה לפי מקרו. בטרנד זה לפי מקרו. אני תכף אעבור לגוגל אדוורדס. זה נותן לכם בעצם מושג כאילו מה בעצם הלקוחות מחפשים. מה את עושה, אורלי? אני מטפלת רגשית, פסיכותרפיסטית, מטפלת רגשית. אוקיי, אז זה לא, את יודעת, זה לא לאו דווקא אזורי. נינה, מה המשמעות של המספרים מצד שמאל, 50, 25? איפה? בגרף הזה מצד שמאל יש מספרים, 175, 50. כמה מחפשים, את רואה? זה ביחידות, באלפים. בין ה-5 ל-11 למאי ב-2019, חיפשו 58, וכמה מחפשים יש?
זה בבודדת או באלפים? זה בבודד, זה בבודד. אוקיי. זה בבודד. אבל עכשיו אני אכנס איתכם לגוגל אדוורדס. יש קשר בין שניהם, בין האדוורדס לבין האתר שהראית לנו? יש קורלציה ביניהם? לא, הגוגל אדוורדס הוא הרבה יותר מדויק מאשר הגוגל טרנדס. אבל לא לכולם יש את הגוגל אדוורדס, לא כולם פתחו שם חשבון, אז אי אפשר. כדי לפתוח חשבון בגוגל אדוורדס, זה ממש להתחיל איזה קמפיין, להכניס כרטיס אשראי וכולי, להתחיל קמפיין, ולא לכולם יש את זה. אז כדאי להסתכל על... כאילו, אם גוגל טרנדס יגיד שהמילה עיצוב פנים היא מילה טובה ויש חיפושים, גוגל אדוורדס לא יגיד שלא. זה לא יהיה משהו שמתנגש במשהו. אבל פנינה, אם לחצתי על מעצבת פנים בטרנדס ואני יורדת עם זה למטה, אני רואה שהוא נותן לי כמה חיפשו באזור המרכז, כמה במחוז חיפה, מחוז תל אביב. נו. זה בסדר ככה? כן. זה, עוד פעם, זה בבודדים? זה 100 אנשים חיפשו במרכז? בודדים. כאילו 100 אנשים חיפשו במרכז. כן, זה מבחינת טרנד, זה בודדים. זה לא, גוגל טרנדס, עוד הפעם, זה לא מדע, במספרים, זה לא מדע מדויק. כאילו אם הוא יראה לכם ששניים מחפשים, תדעו שאין לכם מה לחפש במילה הזאת. הבנתי, אז גם כשאת הראת את החלון שלך של הטרנדס, ראיתי שאיפה שישראל היה לך גם אזור תל אביב היה כתוב. נכון, בצד שמאל. תכף נחזור אליו, תני לי להמשיך רגע בגוגל. רגע, שאלה, פנינה, יש לי שאלה קטנה. מאיזה כמות של מחפשים שווה לי להתחיל להבין שזאת מילה שאני צריכה להתייחס אליה? מפה, מהגוגל טרנדס, כאילו, מטרנדס, אני הייתי הולכת על 50 ומעלה. אוקיי, מעולה. כן, גם ב-20 זה לא רע, את יודעת, זה לא משנה. אז כתבת עוד מאמר, אני תכף אגיע לדברים האלה. כאילו, גם אם מחפשים 10, מה אכפת לכם? תעלו מאמר. לא, כי אמרת בחיפוש של 2 לא... 2 לא להתאמץ, אבל יש לך, אם יש לך 10, 20, תתאמצי. כל עוד לא נכנסת לגוגל אדוורדס לראות את זה. עכשיו אני נכנסתי פה לגוגל אדוורדס, זה גוגל שאני עושה, גוגל אדוורדס של לקוחות שלי, אלה עם תקציב ענק, והנה פה באמת, כשמומחה עובד על זה, אז הם משלמים עלות ממוצעת לקליק, הוא 0.25 רק, שזה ממש זול, ולהם יש תקציבים גם. אז הנה, פה יש לי למעלה, בכלים והגדרות, הכלי לתכנון מילות מפתח. אני נכנסת לפה. רגע, יש אנשים שרוצים להיכנס? רגע. הנה, השארתי. אוקיי, אז זה כאילו הכלי, כלים והגדרות, הכלי לניהול מילות מפתח. לתכנון מילות מפתח, ראיתם? לחצתי על זה. פה לדוגמה אני הולכת על עיצוב פנים. יש עוד משהו שאתם רוצים כאילו? כי אני רואה פשוט רק כמה פרצופים פה. אם מישהו רוצה משהו אחר שיגיד לי. לא אכפת לי שתבדקי חשיבה חיובית, פסיכולוגיה חיובית. אוקיי, אז עוד מעט רגע. אם ממש בא לך עוד משהו, את יכולה לתת הקשר בין שוק ההון לנשים. איך? שוק ההון ונשים. עוד פעם מישהו מצייר לי. אבל עשו לך לב הפעם. אוקיי, אז תראו רגע. אז זה מאוד מעניין. תכף אני אשמע מה שאת ביקשת, אפרת. תראו רגע, עיצוב פנים, את המילה, מונח עיצוב פנים, מחפשים 6,600 אנשים בחודש. סבבה? פה מעצבת פנים, 1,600 חיפושים בחודש. לימודי עיצוב פנים, גם כן לדוגמה 1,600. תשימו לב, התחרות גבוהה. זה, הנה, עלות של קליק מתחילה מ-7.53 ל-20 שקלים. שמתם לב? אז פנינה, בעצם מה שאת אומרת, ככל שהתחום הוא יותר common וידוע, אז העלות לקליק יותר גבוהה, וככל שהתחום הוא ייחודי יותר, אז בחיפושים אולי גם פחות, אז העלות היא נמוכה יותר?
יפה מאוד, עוד פעם מקשקשים לי, מה זה? תגידו, חבר'ה, תבדקו אם יש מישהו שנמצא אצלכם, על ידכם. לא, צריך לראות אם יש איזה עוד מישהו שותף, אולי בפלאפון או משהו. לא, אין כזה דבר. אוקיי, לא, אני אעשה עכשיו עוד פעם share screen, רגע. אוקיי, אז ככה, עיצוב בתים לדוגמה, יש פה כמה מעצבות, זה 1,000 חיפושים בחודש. גם אם הייתם עושות ממומן, זה לא נורא, כי הצעת מחיר מתחילה בשקל 45 עד 3.55, שזה לא נחשב גבוה בכלל בגוגל. מה עוד רציתם שאני אבדוק? נינה, מה ההבדל בין שקל 40 ל3.5? זה לפי, תראו, המחיר הסופי נקבע בהתאם לתחרות שיש בין בעלי עסקים, שמתחרים על אותם מילים, ובין היכולות שבאמת של מקדם האתרים להוריד את עלויות הקליקים. זה בין לבין, זה לא על הדיוק. זה צריך לדעת לעשות את זה, וצריך לראות גם מה אחרים עושים, ולבוא בדרכים אחרות. זה כאילו, זה מלחמה בין מקדמי אתרים, בקיצור. תנסי חשיבה חיובית, פסיכולוגיה חיובית. אני רוצה להגיד לכם שפנינה נלחמת. תאמינו לי, היא נלחמת מתוך ניסיון. רגע, חשיבה חיובית, רגע. בואי נראה. יש לך 880 חיפושים בחודש, שזה מלא. את יכולה למלא את האתר שלך עם פוסטים על חשיבה חיובית. וככה מושכים לקוחות. יש פה חשיבה חיובית תרגילים, 140 חיפושים, חשיבה חיובית כדרך חיים 50 חיפושים, חשיבה חיובית לילדים 70 חיפושים. יש פה בשר, יש פה הרבה בשר, שאם עושים את זה ועוד זה ועוד זה, אפשר להזרים הרבה גולשים לתוך האתר. יש עוד משהו? אפרת, מה? את יכולה לחפש סוכנת ביטוח? נינה, יש לי שאלה. כן, רגע. סוכנות ביטוח 880 חיפושים, נאמנות סוכנות לביטוח 480, סוכני ביטוח פניקס, זה פשוט, הנה סוכן ביטוח זה 1,000, זה פשוט צריך לחפש גם מה שיש בתחרות הקשה, וגם מה שיש בתחרות הקלה יותר, כדי שבאמת תוכלו להזרים לקוחות לאתר שלכם. זאת השורה התחתונה בעצם. אפרת, מה רצית? שוק ההון ונשים. איך? הקשר של שוק ההון לנשים. סתם, יש לי קורסים של שוק ההון עם נשים, בלי להיות צריך חיפושים, שאני עושה חיפושים יוצאים דברים מוזרים. נשים ושוק ההון. בואי נראה. חיפש לי? אמא שלי אמרה שאני אהיה עשירה, אז רק שתרשמו את זה. לא, אין. רגע. בואי נראה מה מסתובב סביב שוק ההון. אין חיפושים נשים ושוק ההון. כשאני עשיתי פעם אחת, לא יודעת אם רשמתי נשים ושוק ההון, רשמתי משהו בסגנון, יצא לי כל מיני, מה שנקרא מקצועות עבר. יש לי ככה, תראי מה פה. שוק ההון 8,100, שוק ההון היום 2,400, גלובס, ביספורטל, כלכליסט. אני רושם להם שוק ההון היום. עבודה. באמת פה את צריכה לשחק הרבה עם מילות המפתח. את צריכה פשוט פה ולא בטרנד. כי הטרנד לא יעזור לך, כי זה מאוד ספציפי למצוא כל מיני מילים מסביב להביא לקוחות. אז מתוך ניסיון, מישהי שאלה על זה, גם אצלי זה הייתה כזאת בעיה, את זוכרת פנינה? ואחד הדברים שאמרנו זה בעצם, אנחנו צריכים רגע לחשוב כשאנשים מחפשים מה הם באמת רוצים, כאילו מה הצרכים שלהם. ואז ללכת קצת מסביב, ואז הגענו יותר לדברים מדויקים.
אבל זה בדיוק היתרון או החיסרון של תחום שהוא לא סקסי, או שהוא פחות מדובר, ופחות ידוע. כי אנשים לא יודעים מה לשאול. אז אנחנו... לא יודעים מה הם מחפשים. בדיוק, אז זה אתגר. יש שאלות על גוגל אדוורדס? כן, אני ראיתי... רגע, אחד. כן, שרה? כשאת חיפשת בטרנדס מעצבת פנים, אז יוצא בסביבות ה-300 חיפושים, 400, בכל הארץ. כשחיפשת את זה באדוארדס, יצא 1,600. כן. אמרתי לך שהגוגל טרנדס הוא לא מדע מדויק. האדוורדס הוא מדע מדויק. גוגל טרנדס, זה שני כלים של גוגל, סבבה? אחד הוא חינמי, והשני רוצה שתירשמי אליו. אז איפה הוא ייתן את כל המידע המדויק? אוקיי, אז... האדוורדס נותן לנו דיווח פעם באיזושהי תקופה על המילים שהכנסנו, ומה עובד ומה פחות עובד, או מה לשנות. רק אם יש לך קמפיין. הבנתי. יש לי גם שאלה, שכותבים נגיד פוסט בפייסבוק, ועושים עם הסימן, איך קוראים לסימן הזה? אשטג. אז אם אני אגיד, אני אומרת, יש מילים, אני מחפשת ומוצאת מילים שיש להם יותר פניות, ואני עושה אשטג חשיבה חיובית, אשטג אימון, אשטג... איפה את עושה את זה? נגיד בפוסט בפייסבוק שעושים, או אני לא יודעת פייסבוק. אני לא יודעת, האשטגים בפייסבוק אין לי מושג. אם את עושה חיפוש בפייסבוק עם השטג, אז זה יביא לך, אבל אנשים לא עושים את זה בדרך כלל. השטג זה לאינסטגרם, כן. אז באינסטגרם, אם נעשה השטג, נגיד חשיבה חיובית, אז זה יגיע לאנשים שמתעניין בנושא הזה. באמת. אוקיי. תודה. יש עוד שאלות על גוגל? שאלה פנינה, נניח, אנחנו רוצים כן לעבוד עם גוגל אדוורדס, האם אנחנו יכולים, האם יש לזה סכום מינימלי שאפשר נניח להיכנס, לשים שם 10-15 שקלים, והוא ייתן לי להשתמש בו, שזה מה הסיפור של זה? כן, את יכולה לבנות קמפיין, להגדיר לו שקל ליום ולעשות, כן. אבל בשביל לעשות קמפיין אני צריכה אתר. אבל לעשות קמפיין את צריכה או אתר, נכון. כדי לעשות קמפיין את צריכה או אתר או דף נחיתה להפנות. כי הקמפיין הולך לאנשהו, המודעה שלוחצים אליה צריכה להגיע לאנשהו. אפשר גם לפייסבוק אם נורא רוצים, לא? לא. למה? לעמוד בפייסבוק אפשר? לא. זה רק לדף נחיתה או לאתר אינטרנט. נינה, שאלה. אני הבנתי שיש הבדל אבל בין חיפושי מילים כשאתה רוצה לעשות קידום אורגני לבין אם אתה רוצה לעשות קידום ממומן. לא. לא? לא. שזה לא... החיפוש הוא אותו חיפוש. זה לא קשור. אוקיי, אז לא הבנתי נכון. ממש לא. זה אותם מילים, זה אותו חיפוש. שאת מחפשת, שמישהו מחפש בגוגל, הוא לא כותב אם הוא רוצה לראות רק מודעות או לראות אורגני. ממש לא. אבל הבנתי כאילו שהמערכות האלה, כשמחפשים נגיד מילה כמו גישור, אז יראו לך תוצאה שונה לגבי ממומן, ותוצאה במערכת אחרת מראה תוצאות שונות. לא. לא. זו אותה מערכת, זה מערכת אחת, זה ספירה אחת, אין 10 ספירות. פשוט הגוגל אדוורדס הוא מאוד מדויק. הם חייבים להיות מדויקים, הם עושים מיליונים על זה. גוגל טרנד זה כאילו כלי שהם נותנים לבעלי עסקים לראות פחות או יותר מה קורה בשוק, כדי שתדעו לאן למקם את תכף נגיע לזה גם. עוד שאלות או שאני חוזרת למצגת? אז בואו נחזור למצגת. למה המסמך? למה היא פעמיים עכשיו המצגת? טוב, יאללה. הקידום בגוגל מתחלק בשניים, עשינו. מה נסתר עם זה? הנה. אבל אני לא בסקרין שר, נכון? לא. אוקיי.
כל פעם אני מזיזה את התמונות שלכם. טוב, זה היינו גוגל טרנדס, אוקיי. קידום אתרים ללא מניפולציות. אוקיי, בעצם, אז עשינו חקר מילות מפתח, ומה זה אומר בעצם? שאנחנו צריכים תוכן באתר שלנו, תוכן אמיתי לגולשים. אני שמה את זה פה רק שתדעו, כי אתם לא תעשו את זה במילא, אבל אני רק רוצה להגיד לכם כמה דברים שאסור בשום פנים ואופן לעשות, כי אם עושים נענשים. לפעמים אתם נכנסים לכל מיני אתרים ואתם רואים שהטקסט והרקע הוא אותו צבע. אז ברגע שיש לכם, זה נקרא קידום שחור, זה כאילו מיועד לגוגל ולא לגולש. אז אסור בשום פנים ואופן לעשות כל מיני טריקים ומניפולציות על גוגל. כי גוגל קולט, הוא קורא, יש לו את הרובוטים שלו, הם קוראים את הכל, לא לעשות כאלה דברים. לא לתת לאף אחד אף פעם לעשות לכם שימוש בתוכנות אוטומטיות. מקבלים כל הזמן מיילים מכל מיני חברות, בואו אני אשלח לכם לינקים של האתר שלכם בכל מיני אתרים, בלחיצת כפתור, אל תסכימו לדברים האלה, כל מה שאוטומטי הוא לא טוב. תוכן, התוכן באתר הוא חייב להיות מקורי שלכם. כאילו, אם העליתם פוסט בפייסבוק או באינסטוש או ביוטיוב או בלינקדין או whatever, אסור לכם בשום פנים ואופן להעתיק אותו ולשים אותו באתר שלכם. את שלנו? כן, גם שלכם. את רואה למה אני אומרת את זה ככה? כי תמיד אני מקבלת את השאלות האלה. מה, אבל אם אנחנו כתבנו ושמים בערוצים שלנו? זה בדיוק השאלה שתמיד אני נשאלת. כן. טוב, למרות שאת כתבת, בגלל זה אני תמיד מבהירה את זה. למרות שאתם כתבתם את הפוסט בפייס או בלינקדאין או ביוטיוב, אסור לתוכן הזה להופיע בשום מקום אחר ברחבי האינטרנט. אבל הפוך כן. תמיד מקורי. אם את רוצה את אותו פוסט, את אותו קונספט לעלות לאתר שלך, את חייבת לערוך אותו. תקשיבו, גוגל עובד ככה, הסתכלו רגע על המסך, הוא קורא תו, אף אחד לא יודע להגיד כמה תווים הוא קורא. אם הרובוטים שלו קלטו שיש מספר תווים שזהים בשני מקומות, אם זה פייסבוק או לינקדין או אתר אחר, הם הולכים לשני המקומות, הם קוראים את שניהם, ומעניש, הוא פשוט מעניש את האתר. גם תוכן שלכם אסור להעתיק אותו ולשים אותו אצלכם באתר. האתר שלכם חייב להיות נקי. יש לי שאלה בעניין. לדוגמה, אם יש לי באתר, אם כתבו לי בדף העסקי חוות דעת, לקוחות, ואני לוקחת את אותה חוות דעת ואני מתיקה אותה לאתר שלי. תערכי אותה. גם על זה אני... כן. להוסיף נקודות, להוסיף כל מיני דברים באמצע התוכן. תצילו מסך ותעלי את זה בתור תמונה. גם אפשר, נכון. ולכמה זמן הוא זוכר? סתם לדוגמה, אם לקוח רשם לי לפני שנה או למעלה משנה, הוא עדיין? בטח. הכל נשאר תמיד באינטרנט, מה זאת אומרת? זה לא יורד. אוקיי. זה שם. אוקיי. תמיד לערוך. עדיף לצלם את זה ולהעלות לתמונה. לא עדיף, זה לא נכון, כי גוגל לא אוהב תוכן. אז זה לא כל כך נכון. פשוט לערוך ולהעלות. סבבה? טוב, ענית לי. אוקיי. טוב, זה מה שהסברתי פה. אתם צריכים לזכור דבר כזה. עכשיו, שכותבים תוכן לאתר, אז נניח אני רוצה לקדם את המילה, מה עוד יש לנו פה? אולי אני אראה אתכם. רגע, אני אעשה סטופ שיירינג. מה? פזית. אהלן. ייעוץ תרופתי נניח. אם היא רוצה לקדם את המונח ייעוץ תרופתי,
אם היא רוצה לקדם את המונח ייעוץ תרופתי, כן. אם היא לא תשים מאמר שכולל את המונח ייעוץ תרופתי, כמה שהיא לא תנסה לשים בהגדרות מאחור את המונח ייעוץ תרופתי, היא לא תצליח לקדם את המונח הזה ייעוץ תרופתי. כל מה שאנחנו רוצים לקדם חייב להיות עליו תוכן, חייב להיות מאמר עליו. אם מעצבת פנים רוצה עיצוב פנים לקדם, היא חייבת מאמר על עיצוב פנים. אם אתם רוצים עורך דין דיני משפחה, חייב להיות עורך דין דיני משפחה. כל מה שאתם רוצים, אתם חייבים מאמר עליו. אי אפשר סתם לזרוק בהגדרה הכוללת של האתר, שהאתר הוא על ייעוץ עסקי לדוגמה, ולא יהיה לי אף מאמר על ייעוץ עסקי. הבנתם? שאלות? לא? מעולה. נמשיך. אוקיי. עכשיו שאנחנו בונים את האתר, אנחנו יודעים כבר מה המילות מפתח שלנו, אנחנו יודעים פחות או יותר מה קורה. גוגל יש פרמטרים, כאילו כל דבר שאני עוברת איתכם זה פרמטר אחד ועוד אחד ועוד אחד, שבסוף החבילה צריכה להיות מושלמת. אחד הפרמטרים שגוגל בודק באתר אינטרנט, זה זמן שהייה, שתכף אנחנו ניכנס לגוגל אנליטיקס, ואני אראה לכם מה זה. זה זמן שהייה של הגולשים שלכם בתוך האתר. הסברה אומרת שגולש שנכנס לאתר, הוא מחליט תוך 8 שניות אם הוא ממשיך לטייל בתוך האתר, או שהוא בורח ממנו. אז קודם כל דף הבית צריך להיות מושלם, הוא צריך להיות יפה, מזמין, והוא חייב להיות גם עם תוכן, לא רק תמונות, כי גוגל קורא תוכן, הוא צריך להיות מסקרן ומעניין, כדי שהגולשים ירצו לטייל בתוך האתר. בתוך האתר אנחנו שותלים כלי שנקרא גוגל אנליטיקס, שהוא בעצם בודק לנו את זמן השהייה של הגולשים בתוך האתר. אני אכנס עכשיו לגוגל אנליטיקס של לקוחות. רן, אני ארים כאן טלפון עוד איזה, לא יודע מה, כמה דקות, בחצי שעה הקרובה בדרך הביתה. נדבר, בגדול זה קצת מוקדם מדי, אבל כן, אפשר שומעים אתכם. מיוט בבקשה. הנה, הוא טוען לי את האנליטיקס. האנליטיקס, מה שעושה בעצם, שאנחנו שוטרים אותו, אנחנו נכנסים לגוגל אנליטיקס, אנחנו מקבלים ממנו מספר לאתר, ושוטרים את זה בתוך האתר שלנו. מה זה נותן לנו בערך, מה זה בעצם נותן לנו גוגל אנליטיקס? עכשיו אני אעביר אתכם שמאלה. רגע. מה זה נותן לי בעצם גוגל אנליטיקס? אתם רואים פה, זה מה-28, הוא נותן לי בדיוק מידוד מדויק, הוא בודק את האתר מהרגע הראשון, הוא כל הזמן בודק את האתר, הוא מחובר ישירות האתר לגוגל, והוא בודק, סופר כל כניסה לאתר, וכמה זמן הייתה כל שהייה באתר. לדוגמה, אם אני הולכת בחודש האחרון, באתר הזה, של לקוחות, אז היו להם, לא, זה היום רק, איפה 5 לאפריל, עד 5, אוקיי, היו להם 10,000 כניסות, 11,000, זמן שהייה ביקור ממוצע, אתם רואים את זה? יש פה זמן ביקור ממוצע באתר. זאת אומרת, יש אתרים שאני נכנסת אליהם ורוצים שאני אקדם, ואני מסתכלת על הזמן שהייה, ואני רואה 10 שניות, 20 שניות, שגוגל רואה כזה דבר של 10 שניות, 20 שניות, אז הוא מוריד את המיקום של האתר, הוא אומר לה, כאילו, השורה התחתונה, האתר לא טוב, אנשים נכנסים ובורחים ממנו. אז האתר צריך להיות מעניין, תוכן מעניין ומסקרן באתר, כדי שאנשים ירצו להישאר באתר. כי הוא בודק בדיוק, תראו פה, הוא בודק איזה עמוד. על כל עמוד אני יודעת כמה נכנסו. פה יש לי עמוד של 9,600, פה יש לי דף הבית 886, עוד מוצר 620 כניסות, עוד מוצר 169 כניסות. על כל דף ודף הוא מראה לי.
עכשיו, אם אני נכנסת פה לדוגמה, אני יכולה להיכנס גם את הפירוט לכל דף עצמו. כמה נכנסו ביום שלישי, 7 לאפריל לדוגמה? 655. פה היה לי 477, פה היה לי 525. אני יכולה יום-יום לראות מה קורה עם זה. אני יכולה לראות גם כמה זמן ביקרו בדף הזה. עכשיו, זה חלק מאוד חשוב, כי גוגל עושה במיקום שלו, שהוא מחליט את מי למקם למעלה באורגני, הוא עושה 1 ועוד 1 ועוד 1, והוא בוחר את האתרים הכי טובים שיש, למקם אותם. הזמן שהייה זה מאוד מאוד חשוב, בגלל זה אני אומרת תמיד, אחת הסיבות, זה לא הסיבה העיקרית, תוכן באתר, שיהיה מעניין, תכתבו הרבה תכנים לאתר. מה עוד יש לי פה? לינה, זה מה שנקרא bounce and rate? כן, יפה. זה מאוד מאוד חשוב, כאילו אם אתם רואים שאם אתם נכנסים, עשיתם גוגל אנליטיקס על האתר שלכם, ואתם רואים פה 20 שניות, 30 שניות, סימן שאנשים נכנסו וברחו, וזה לא מעניין, כאילו האתר לא מעניין, בקיצור. שאלות על זה? לא? וואלה. יופי. טוב. יש אתרים שאני נכנסת לקדם, ואני רואה שיש להם, לדוגמה, עורך דין, פה רשמתי, אז יש ככה, עוד בתל אביב יש מאמר עורך דין בתל אביב. פנינה, את לא בשיתוף מסך. עוד פעם? ואני חשבתי שאת רוצה לראות שאני אוכלת פופקורן. איזה כיף לך, איזה כיף לך. אתה מכבדת, כן? אין כבר חיים בסרט, אז עד הסוף. אוקיי. נראה לי כל פעם אני ממצגת אחרת, יש 2 פתוחות, בגלל אז הקשקושים. הנה זה, היינו פה. אתם רואים את המסך? כן. אוקיי, סבבה. אז ככה, יש אתרים שאתם נכנסים, אז יש עורך דין עוד בתל אביב, עורך דין בתל אביב, עוד בתל אביב, ככה ועוד ככה ועוד ככה. אז יכול להיות שבשבועיים הראשונים, בחודש הראשון, בחודשיים הראשונים, גוגל יעלה את המיקום של האתר, והוא באמת יהיה בעמוד ראשון או עמוד שני, משהו כזה, אבל ברגע שאנשים ייכנסו, גולשים ייכנסו ויראו את כל המאמרים האלה, מאמרי הקידום האלה, הם גם ינטשו את האתר. אז אם גולשים נכנסים ונוטשים את האתר ב-20 שניות, 10 שניות, לא מעניין אותם, אז הם כאילו, אז גוגל בסוף יוריד את האתר במיקומים שלו. אז זה חוכמה להיות עקבי ומהיסודות נכון, כאילו, גם מה שאני רואה הרבה פעמים זה שאנשים מנסים לקדם מילות מפתח בשגיאות, לדוגמה אינסטלטור, בלי א', אחרי הלמד או כל מיני דברים. אל תנסו לכתוב מאמרים על מילות מפתח עם שגיאות כתיב, זה לא נותן כלום. כי אם תקלידו בגוגל דרך אגב, מילת מפתח ועשיתם שגיאת כתיב, הוא ייתן לכם את התוצאות ללא שגיאת כתיב, דרך אגב. מינימום מאמר טוב בגוגל, באתר אינטרנט, זה 350 מילים, תזכרו. אל תכתבו 5 שורות ותחליטו זה מאמר. גוגל צריך תוכן. מספר פעמים למילת המפתח במאמר הוא 4% מסך התוכן. זאת אומרת, אם יש לי על כל 100 מילים, אני אשים כולה 4 פעמים את מילת המפתח. אני לא אחזור כל פעם על אותה מילת המפתח. גם את זה הוא בודק. סבבה? זה עד 4%. עד 4%, נכון, אבל לא פעם אחת, כי פעם אחת מה עשית בזה, זה גם לא טוב. אז זה 4%, זה בערך הממוצע. אז כמה פעמים לחזור על אותה מילת מפתח?
4% מסך התוכן. על כל 100 מילים 4 פעמים. באותו מאמר אפשר לשים כמה מילות מפתח? עדיף שלא. כאילו אם את כותבת, לא. 1. כל מאמר אני מקדמת מונח אחד, וככה אני מתקדמת יותר מהר. הבנתי. נינה, אפשר שאלה? כן. איך זה מתייחס, נגיד, תכנים בגוגל לעסק שלי? נגיד, אין לי אתר, אבל כן יש לי, נגיד, את גוגל לעסק שלי, ואני מעלה שם תכנים. מי זאת, חגית? כן. זה בדיוק עובד כמו פה, שתדעי לך. דרך אגב, גם פייסבוק עובד כמו פה, פתחות או יותר. אסור לכם לשכפל תכנים מפוסטים ממקום אחד לשני. זה פחות או יותר the same. הם לא דורשים מאמרים של 350 מילים, אבל כן, אבל חוץ מזה זה כן ככה עובד. זאת אומרת, גוגל סופר כל תוכן, נגיד... כל תוכן הוא סופר, כן. אוקיי, תודה. וגם מילות המפתח, שאם את מדברת עכשיו על גוגל העסק שלי, אז כדאי להכניס שם מילות מפתח, ויש לך שם מקום לשים מילות מפתח, ושאת מתארת את העסק שלך, תכניסי את מילות המפתח שקשורות לעסק שלך. גם לעשות... אתם יודעים מה זה גוגל העסק שלי? לא. לא? רוצים שאני אראה לכם? הדרכה על זה אני... לא, אני אראה שנייה, זה בסדר. רגע, פנינה, מדובר על 350 מילים, או גם נחשב בזה פסיקים, סימני פיסוק? 350 מילים, תעשי ספירה בגוגל, נו, בחייאת. לא. זה מינימום 350, מילה, לא פסיקים, מילה. רגע, חכו, אני צריכה לראות איך אני עושה לכם share בחזרה, אני עושה סטופ share, אני אפתח פה. חגית, זה את אמרת, נכון? כן. כן, כן. רגע, ולדמן, רגע שנייה. וואלה, הגעתי אליי. חכי, אני לא עשיתי share, נכון? לא. הסתבכתי איתכם. share screen, רגע. אוקיי, אז הנה, עשיתי את חגית. את רואה בטבעיות. עכשיו, זה ששמת את זה בטבעיות, זה לא נותן לך כלום מבחינת קידום. צריך להיות פה משהו של קידום. מה את עושה? אימון אישי, אימון הוליסטי, access bars. את צריכה לשים פה הכותרת, כמו באתר אינטרנט, שתכף אני אראה לכם, זה החלק הכי חשוב. זה החלק הכי חשוב במה שקורה פה בתוכן. כי גוגל קורא קודם את ה... איך קוראים לזה? הוא קורא קודם את הכותרת, ואז את התוכן, ואז הוא מחבר בין הכל. הבנת? אוקיי. אז פה הכותרת שלך ממש לא טובה. ודרך אגב, יש לך מלא מקום גם לשים כל מיני תכנים שם. כן, רק התחלתי את זה. רגע, תני צ'אנס. לא, אז אני אומרת, אז הנה, טוב ששאלת אותי. את רואה? פה בכותרת, ותסתכלי רגע מה אני מקלידה, בין מילת מפתח אחת לשנייה תעשי כזה דבר. את רואה את הקו הזה? כן. אז תעשי את זה, לדוגמה, את עושה פה access bars. access bars, משהו כזה, אז תעשי ככה, ופה עוד מילת מפתח, הבנת? ואז זה עושה חיתוכים של שניהם? נינה, סליחה לפרעה, יוכי יצאה איכשהו, כדי שתוכל... אני לא מצליחה להיכנס, רגע. תקווה לי שתאשרי אותה. נינה, את יכולה להסתכל אני לא רואה, רגע, שנייה בבקשה. אני לא רואה שהיא מבקשת. כן, וואלה. אישרתי. כן, מה? את יכולה להסתכל רגע בדף שלי, עם הכותרת בסדר? רגע, יש לי שאלה לגבי הקווים, פנינה. כן. איפה את עושה את הקווים האלה? זה רק פה, זה פה נתתי לטיפ. לא, אבל איפה את עושה אותם לרוב? בכותרת? בכותרת, בטח. הקווים רק בכותרת. כן, כן. וזה לא נכון, לא עושים קווים באתר אינטרנט. לא, רק בכותרת של האתר. כן, באתר יש לכם קווים. סליחה על השאלה, אבל מה זה הדבר הזה? זה מודעה? מה, זה? כן. זה נקרא גוגל לעסק שלי. מה זה בדיוק? זאת אומרת שאם מישהו מחפש access bars באזור שהיא גרה בו, שהוא בת ים,
אוקיי. אז הוא יראה היא תגיע לו בתוצאות של המפות. אז זה אתר, איך מגיעים לגוגל העסק שלי? מחפשים גוגל... תקלידי בגוגל, גוגל העסק שלי, ותפתחי חשבון עם הג'ימל שלך. צריך חשבון גם לזה? כן, כל דבר זה חשבון בגוגל, מה קרה? אבל אם יש לך, זה כנראה נמצא כבר. לא, זאת מישהי אחרת, זאת עדי מדברת עכשיו. ואז בחיפוש לעשות עם הקווי אורך האלה? פה, בטייטל, בשם של הדף, שאת נותנת שם לדף. זה כשמקימים דף? כן, זה כמו פייסבוק של גוגל, אבל. נכון. אוקיי. עכשיו בואו אני אראה לכם רגע על כותרות, שנייה. תודה, פנינה. בבקשה. לא הבנתי, למה הכותרת שלה לא טובה? כי אין לה פה שום דבר שיקדם אותה באקסס בר, זה עושה אקסס בר. מילות מפתח. מילות מפתח, אין לה פה כלום. הבנתי. ולמה לכתוב מאמנת אישית ומטפלת הוליסטית? אבל, תשימו לב, ומטפלת הוליסטית, והמונח מטפלת הוליסטית זה שתי מילות מפתח לגמרי שונות. גוגל קורא, תמיד תזכרו, תו. הבינותם? כן. אבל איפה אם אתם מוסיפים ו' לפני מילת מפתח, אז היא כבר לא מילת מפתח. אז מה זה נהיה? היא צריכה להיות מטפלת הוליסטית. אז היא לדוגמה הייתה צריכה לשים פסיק אחרי מאמנת אישית, פסיק, מטפלת הוליסטית, בלי ו'. זה לא טוב לקידום. איפה זה? אני לא רואה את זה על המסך, אז... למה? את כאילו בחיפוש. הגוגל העסק שלי. כן, אוקיי, ואיפה את כותבת עכשיו? אבל דרך אגב, הטיפ הזה שאני נותנת לכם עכשיו נכון להכל, לכל מקום, גם באתר. גם בתוך מאמר? בטח. וואו. זה תורה שלמה. רגע, מה? אני רוצה להראות לכם רגע באתר, מה? זה אני רואה באתר שלי את הכותרת, אבל אני לא, אם אני סתם רוצה להיכנס לגוגל לעסק שלי, לחפש נאמר את החצר פנימית, איך אני מקלידה את זה? איך אני מוצאת את זה? את פתחת פעם? אני מאמינה שיש, כי אני רואה את כל הנתונים. הנה, יש לך החצר הפנימית, מרחב ידע ושירותים למשפחה הרב-דורית. אז אני פשוט כותבת את מה שאני... אז אני לא צריכה לכתוב גוגל העסק שלי, אלא זה באופן אוטומטי. לך יש, פתחת פעם, כן. כן, טוב, בסדר, תודה. אוקיי, בבקשה. עכשיו בואו נלך לאתר של מי... יאללה, דליה, תהני. מה מוש? זה את נהנית, את עשית אותי. אני רוצה להראות לכם רגע דוגמאות, רגע, זה אתר שאני כן בניתי וקידמתי. אם אני נכנסת לדוגמה, גישור משפחתי, לדוגמה. אז אני רציתי לקדם את המונח גישור משפחתי. בגלל זה כותרת המאמר היא גישור משפחתי. פה יש לי, אתם רואים, זה הכותרת שנקראת עד אחד. אחר כך יש לי איך הגישור המשפחתי, יתרונות הליך הגישור, זה הכל כותרות משנה. גישור בין דורות, זה הכל כותרות משנה. כל מאמר אני צריכה גם שיהיו לו כותרות משנה. גישור משפחתי מבוסס על סיפור מקרה, ופה יש לנו את המונח הרבה גישור משפחתי. כל מה שאנחנו רוצים לקדם צריך שיהיה בדף. לשים את מילת המפתח בכותרת, לשים תתי כותרת, ושהתתי כותרת יכללו גם כן את המונח שאני רוצה לחפש. עכשיו אני אזיז אתכם לפה. ואיך אני עושה סטאפ שייר, שאני אוכל להגיע למצגת שלי. יש שאלות? יש לי לגבי AdWords, אבל אפשר בסוף. אוקיי. רגע.
טוב. יש לי שאלה. בעצם, ברגע אז אני אסתכל, רגע. אני... עוד פעם, עשיתי את זה בלי share screen. נו, רגע. עכשיו אני רואה. מי צייר? שאת צייר? מי שואל אותי? דניאל. אוקיי, דניאל. באתר שהראית לנו מקודם, במאמר של גישור משפחתי, אחד הכותרות היה, שמת היי בהתחלה לאחד המילים. אי אפשר כל כותרת לעשות את זה, זה too much. זה צריך לעשות בשכל. לא, הוא אומר שכמו שהוספת, אמרת שאסור להוסיף ו', כאילו, אז היה שם היי. נכון, כי אני לא אעשה... אני לא אכתוב כל כותרת גישור משפחתי, גישור משפחתי, גישור משפחתי. צריך לעשות קצת טוויסטים. הבנתי. אבל יש שם 4%, ויש כל מה שצריך להיות שם. צריך לעשות טוויסטים, אי אפשר... זה צריך להיות חכם גם, זה לא... תחשוב על זה, אתה לא יכול להיכנס גם לדף אינטרנט ולראות גישור משפחתי, גישור משפחתי, גישור משפחתי, גישור משפחתי, וכל הדף הוא גישור משפחתי, זה לא הגיוני. זה צריך to make sense גם. מכוונת לשלב את זה בתוך הטקסטים? נכון. כמו שאלת שאלות או דברים כאלה לגבי אותו נושא. נכון. טוב, אני אעשה share screen. אוקיי, אני בשיר סקרין. אתם רואים אותי? לא. לא. רואים אותך ולא את המסך. הנה, עכשיו. סבבה, רואים? אוקיי. כן. כשעושים קידום אורגני באתר, אתם צריכים לחשוב שקודם כל לקחת נשימה עמוקה, כי זה תהליך שלוקח זמן, והוא לא נגבר, אנחנו כל הזמן מקדמים. מה שקורה זה גם שקודם כל אני ממליצה לפחות פעם בשבוע לעלות פוסט לאתר, פוסט אחד, 2 פוסטים לאתר. מה שקורה זה שלדוגמה את ynet, גוגל מגיע לסרוק את ynet 10-20 פעמים ביום. אתר רגיל של בעל עסק שמקדם את האתר שלו, אם הוא לא יכניס תכנים, הוא יבוא פעם בחודש, פעם בחודש וחצי, אבל אתר שהוא פעיל וגוגל רואה שמעלים בו עוד ועוד ועוד תכנים, אז הוא יסרוק אותו פעם בשבוע, פעם בשבועיים, וככל שהוא סורק יותר גם את האתר, הוא יקדם אותו למעלה מהר יותר. אז הקטע מאוד מאוד חשוב להעלות תכנים על בסיס שבועי, כאילו, קחו את זה ביומן, תכתבו לכם, לכולכם אני מעריכה, אני יודעת שאלה שאני בניתי להם, יש להם בלוג באתר, תעלו פוסטים לבלוג שלכם. לא משנה מה תכתבו, העיקר זה משנה כדי שיעניין את הקוראים, כן? תשימו לב, גוגל מאוד... גוגל, השיטה של גוגל היא מאוד נכונה, כאילו... למה שאנשים ייכנסו עם האתר שלכם משעמם? למה שידרגו אתכם גבוה עם האתר שלכם משעמם? תחשבו על זה ככה. אתם צריכים לתת ערך לגולשים. אם אתם תיכנסו לאתר, אני בזה, נכון? אם אתם תיכנסו לאתר שלי, יש לי בלוג מפה לירושלים. יש לי פה בלוג. איפה? מלא מאמרים שנותנים ערך. מלא מאמרים. יש לי עשרות מאמרים באתר. וכל מאמר כזה שלך הוא מינימום 350 מילים? יפה, את יכולה לספור, אני מרשה לך. כן. נינה, את רק מוסיפה ומוסיפה, או שאת גם מורידה לפעמים? לא מורידה אף פעם. אוקיי. אף פעם. אבל מה שכתוב כל כך הרבה? אלא אם כן העליתי משהו, את יודעת שהוא... לא רלוונטי. הוא כבר לא רלוונטי, או איזה מבצע לא רלוונטי, או משהו. אז כן אני מרשה לעצמי להוריד, אבל לא, תוכן אני לא מורידה. אז על מה יש לחדש כל כך הרבה? תצרפי, תורית האמרמן. תהיו נדיבים, תיתנו טיפים. מה?
תצרפי את אורלי קמרמן, היא התנתקה והיא רוצה לחזור. פנינה, יש לי עוד שאלה. אני רואה שהיא מבקשת. לא, אני כבר בפנים. באתר... אוקיי, כן. פנינה, יש לי עוד שאלה. באתר, בלשוניות, מאמרים זה בנפרד ובלוג זה בנפרד, או זה אותו דבר? לא, זה אותו דבר. זאת אומרת שמחר אני אשלח לך מייל לשנות לי את המילה מאמרים לבלוג, וזה בסדר. לא. אבל אפשר להשאיר את זה במאמרים, זה בסדר, ממי. זה בסדר. אוקיי. זה מבחינת גוגל שווה ערך. אני לא אשנה לך עכשיו דף של 4 שנים בערך, ממש לא. מה, זה לשנות הדף? זה לא רק את הכותרת? זה לשנות את ה-URL שלו, את הכתובת שלו. הבנתי, אוקיי. לא. אוקיי. הסבב של גוגל נקבע בהתאם לתדירות, ככל שהתוכן הוא משתנה, הוא מדרג אותו, הוא מגיע לעתים תקופות. רגע. למה אתכם? אני כל היום מזכירה אתכם, שתדעו לכם. אוקיי, רואים את המסך בגדול? כן. אז עכשיו סתם להשוויץ. זה האתר שלך, פזית. אופה! רגע. סתם תיק עבודות, זה כבר... יכולה להשוויץ באתר, אבל מה שעשיתי... עכשיו שימו לב, כל האתרים שאני מראה לכם, כל החיצים שיורדים, זה לקוחות שהגיעו אליי בכלל מגוגל. אתם מבינים? I walk the talk. כאילו, אם עושים את העבודה נכון על האתר, אין סיבה שלא תקבלו פניות. ממש אין סיבה. לא נכון, אני הגעתי דרך אריאל. אריאל אברבוך? כן. וואלה, לא ידעתי. אוקיי. אז זה חבר מביא חבר, זה גם טוב. עוד יותר טוב, אבל המלצה חמה. לא, אריאל העביר לי הרבה לקוחות. כן. אני מודה לו מאוד כל הזמן. אז ככה, הטבה מיוחדת, כי צריך, ואחר כך אני אתן לכם זמן לעוד שאלות. הטבות מיוחדות, הטבה מיוחדת לנוכחי ההדרכה, 10% הנחה על כל המוצרים והשירותים שלי, אתרים, חנויות וקידומים. ועוד הפעם, אם אתם רוצים לעשות את זה לבד, ויש לכם סמטוחה באתר, אפשר לעשות את זה לבד, ומי שעשה את זה יודע שאפשר לעשות את זה. במפגש של 2 שעתיים נעבור על האתר, אני אעבור על הדירוג, חקר מילות מפתח, כל מה שצריך לעשות, נתקן את כל מה שמחורבש שם, ואני אתן לכם המשך, נתקן, ואני אתן לכם המשך שיעורי בית מה לעשות, ושעתיים מפגש 600 ש"ח לא כולל מע"מ, במקום 700 ש"ח. זה רק מי שישתתף פה היום. אני רוצה לתת עוד טיפ על פנינה, ואת לא דיברת על זה בכלל, אבל זה חלק מהקידום של האתר. כשאנחנו מוציאים מוצרים ספציפיים, יש אפשרות לעשות דף נחיתה, ולקשר את הדף נחיתה לאתר, וכמובן אחר כך לשווק אותו ולפרסם אותו, וזה מקדם את גוגל. פנינה, את לא מדברת על זה, וסליחה שאני מתפרצת, אבל זה שירות נהדר, אטרקטיבי, לא יקר, ומאוד מועיל שאת עושה. אז דברי על זה רגע, כי זה חלק מהקידום בגוגל. כן, זה דפי נחיתה, נכון. אז אני בונה דפי נחיתה ממוקדים לקמפיינים שאתם רוצים לעשות. יש פה כמה שעשיתי להם, לא רק. בסדר, אני רק אמר... כמה עולה דף נחיתה? זה בטלפון. כן. עכשיו יש לי משהו בשביל לכם, חכו. שימו לב. You do? Well, this isn't what it looks like. We know what you're writing in your emails. What? No, this is private stuff here. כל כך שומעים אותו. I need to borrow some money for, medicine And with Google Voice, we now know every word you say to your friends and family. What? Seriously? Why? So we can serve advertisements specific... אבל זה נפסק. מישהו נוגע לי בדברים פה, מישהו השתלט לי על החיים. כבר, בואי, מצא לו עם מי הוא מתעסק. I am so not comfortable with anyone knowing this. Now we're taking it to the next level with the Google Toilet. Our data mining technology can... אבל אתם מבינים שבקושי שומעים. לא? את צריכה לשלוח לנו לינק או משהו, נראה אחר כך. אני אשלח לכם לינק, סבבה. במייל, נלי, אנחנו בדיבור שלנו. תגבי את הווליום אצלך.
אצלי? אני אשלח לכם לינק, אני אשלח אותו. כל אחת יכולה אצלה להגבית, אצלה או במחשב שלה. אבל אז הכל יהיה רואה. אשלח לכם לינק, אין בעיה. זהו, אני קודם כל מודה לכם מאוד שהקשבתם לי, ועכשיו באמת אני אשמח לענות על כל שאלה אם יש לכם שאלות, ומי שמכיר אותי יודע שאני תמיד זמינה לשאלות ועוזרת ואוהבת את זה, ואם אתם צריכים משהו, אל תהססו לשאול אותי גם מחר, אם יעלה לכם משהו במוח, הכל בסדר. יש שאלות? אני חייבת לצאת כי אני צריכה להתכונן להרצאה שלי. אז תודה רבה, היה מדהים, ממש, ואני עוד אהיה יותר בקשר, כי אנחנו צריכים לשבת על האתר שלי, איך אני עושה את ה-350 מילים, איך אני מכניסה. אז תודה רבה, היה מדהים, ממש, תודה רבה. שרי, בהצלחה. תודה. ביי, שרי. ביי, שרי. תודה. ביי, בהצלחה. תודה רבה. שאלה רגע, לי שאלה. מי? עדי. עדי, כן עדי. רציתי לשאול לגבי האדוורדס. ראיתי שהם שדרגו שם, זה נהיה נורא ארוך, פעם זה היה נורא קצר המודעות, ועכשיו יש המון שדות שצריך למלא. נכון. מה הרעיון? מה שקורה שגוגל אדוורדס, הם פשוט עושים את המודעות ברוטציות, פעם הם שמים את הכותרת הזאת, ופעם את הכותרת הזאת, פעם את התוכן הזה, ופעם את התוכן הזה, וזה פשוט כאילו ברוטציות, כדי לראות כביכול מה עדיף לך. אבל זה לפעמים חוזר על עצמו, זה אותה מודעה בעצם בשינוי הדרג, והם בוחרים מה להראות. אין לך שליטה על זה. אבל זה כל מיני, הם עושים הכלאות כאלה גם. נכון. אז זה בעיה, אז איך יודעים מה... את צריכה, אבל במודעה אחת, את צריכה לעשות אותה בשינויים קטנים את הכותרות. שינויים קטנים של חלק אחד, ועוד שינויים של... כמה עמודות כאלה יש בסך הכל? יש להם, נדמה לי, אם אני זוכרת נכון, זה 4 כותרות ו4 תיאורים. זה נהיה ממש מורכב שם. החיים בגוגל נהיים כל הזמן מורכבים. נכון. לא משעמם איתם. כן. יש למישהו עוד שאלה? פנינה, הייתה הדרכה מאלפת, המון תודה לך. אני פה מצעירות העצמאים, ואין לי עדיין אתר. קודם כל, אני מניחה שאת תגידי לי, אין לך אתר, את לא קיימת, נכון? לא, את חייבת אתר, לא נכון. את חושבת שעסקים שעדיין בהתבשלות, והם גם צריכים אתר, או לתת להם רגע... באים אליי בעלי עסקים שלפני, בשלב של לפני הרעיון, בהתחלה, אני יכולה לספר לך סיפורים מדהימים על בעלי עסקים שבאו אליי והיום הם מקלטים כאילו שהתחילו את התהליך. עכשיו יש לי לשם כך את netomarketing.co.il, זה אתרים שבניתי מראש, שהכינותי מראש, ולכן זולים יותר ואטרקטיביים יותר לבעלי עסקים קטנים. את תסכימי לתת לנו פה סדרי גודל? תסכימי לתת לנו פה סדרי גודל? זה רשום, זה חנות, ממש חנות. זה מ-1200 ומעלה. יש לך אתר של one pager, ומה שיפה בזה שזה אתרי וורדפרס, שאני רק וורדפרס בונה, ותמיד את יכולה להרחיב ולעשות, את לא תלויה בי בכלום. מה שאת רוצה את יכולה לעשות. מעולה, אני אדבר איתך על זה. אני חושבת שאני יכולה כמישהו הגיע לפנינה עם אתר אחד, והיא בעצם הפכה אותו לאתר השני, בזכות הוורדפרס, דרך אגב. נכון. once אתה נופל לרשת של פנינה ולעומק שלה, עכשיו ברצינות, את יכולה לעוף מפה דרך אגב, זה לא אכפת לי שלא תהיי פה, אבל כל פעם שיש משהו שקופץ לי, ואני לא יודעת בכלל מה לעשות, אז אם פנינה מיד עונה, זה לא משנה באיזה שעה זה יהיה, וזה לא קשור, לא משנה אם זה קשור לפייסבוק, ולקשר אותו או לא, או שאלה טכנית או שאלה מהותית. טוב שהזכרת פייסבוק. איזשהו background שיש לך איש מקצוע, שאת יודעת שאת יכולה לפנות אליו בכל שאלה, באחסון האתר, בהצעת מחיר, שבכלל לא קשורה אליה, והיא לא מקבלת על זה שום דבר. אני רוצה להגיד לכם שאני ישנה בשקט בלילה, מאז שפנינה שדרגה את האתר, והיא תומכת בי, ואני אומרת לה, פנינה, איך אני מקשרת את הסרטון הזה וזה וזה? היא מיד עונה לי. כאילו, זה מעבר להיי וביי, זה משהו שמין
שכיף לעבוד לאורך זמן. נכון, אני מעידה... הם תסתכלו על זה ככה, באמת, מתוך ניסיון, אני לא אומרת את זה סתם. אני יודעת. אני מעידה שהשירות של פנינה והמקצועיות שלה הם מעל הכל, ואני מאוד מאוד נהנית מהאתר והשירות שפנינה עוטפת. תודה. עכשיו הזכרתם לי רשתות חברתיות. רגע, אז אני רוצה להגיד לכם, תשימו לינקים, תחברו בין האתרים שלכם לרשתות החברתיות. יש פה כאלה שלא אני בניתי להם אתר. אז תוודאו שיש את הלינק של הפייסבוק, הלינקדין, וכל מה שיש לכם ברשתות החברתיות, שיהיה לכם בתוך האתר. כי מה שגוגל עושה בעצם, הוא מחבר בין כולם. הוא רואה שייכות של בעל העסק, תראו, אתר זה בית, זה הרכוש שלכם. אז הוא רואה את השייכות הזאת, זה מעין כוח שהוא נותן. הבנתם? תחברו ביניהם. אם יש לכם אתר, שימו לינק לפייסבוק, בפייסבוק שימו לאתר. אם יש לכם גוגל לעסק שלי גם כן, שיהיה לפייסבוק, שיהיה לאתר. תחברו בין הכל, שהכל יהיה ביחד. מקושר. מאוד חשוב, מאוד חשוב. עוד שאלות? תודה, פנינה לי. טוב להודות לך. אני שמחתי. תודה רבה. אם יצוצו לכם שאלות, משהו, מחר, מחרתיים, אני פה באמת. עוד שנה, עוד שנתיים, פנינה תמיד זמינה. בדיוק. תודה רבה. תודה רבה. לילה טוב. ביי ביי. ואיפה יהיה ההקלטה, אם אני רוצה לראות? איפה ההקלטה תהיה? אני אעביר אותה במייל, אני אארגן אותה, צריך לארגן אותה כמובן, ואני אעביר אותה במייל. יש לי את המיילים של כולכם. כולם נרשמו דרך המייל. כן. תודה, פני. תודה רבה. תודה, היה מאוד מעניין. תודה, פני. אני אשלח לך את המייל תודה שלי. רבה רבה רבה. אין בדמה, בכיף, באהבה. תודה. לילה טוב. לילה טוב, תודה. תודה. ביי. ביי. ביי.